מתחילים? טוב, ערב טוב לכולם. שמח לראות אתכם ואת ההיענות הגבוהה של החברים שהתחברו איתנו כרגע בסמינר שפתחנו. אני אציג את עצמי שוב לאלה שמצטרפים אלינו בפעם הראשונה. שמי רוסלן, אני סגן מנהל מחלקת מתנדבים. כחלק מפעילות האגף שלנו, יזמנו בעצם סדרת השתלמויות מתוקשבות עם שלל המרצים של מגן דוד אדום. ההשתלמויות האלה בעצם מהוות השתלמויות מקצועיות עבורכם המתנדבים. בהרצאה הראשונה פגשנו את דוקטור אורן וכט, שדיבר על נושא ההחייאה, והיום אנחנו פוגשים את סמנכ"ל קהילה, דוקטור אלי יפה, שבעצם ידבר על המאבק בנגיף הקורונה, נושא שמאוד רלוונטי בימים האלה ובתקופה שאנחנו כרגע עוברים. לא נרבה במילים, אני מאחל לכם השתלמות נעימה וצפייה מענה בהרצאה של דוקטור אלי יפה, ואני רוצה להעביר אליו את הבמה. אלי, בבקשה. תודה רבה, רוסלן. תודה רבה לכל המתנדבים על הפעילות האדירה שאתם עשיתם, עושים ותעשו למען כל הנזקקים לשירותי מגן דוד אדום. חתימה טובה לכל אלה שלא יישארו איתנו עד הסוף, ואנחנו מיד מתחילים, אבל אני רוצה להתחיל בדבר מאוד מאוד קצת. נאמני קורונה גודעים את שרשרת ההדבקה. למעשה, אנחנו מדברים על מה אנחנו מאוד... נו. רגע, אתם תסלחו לי. כן, אנחנו מדברים על מלחמת גרילה. במלחמת גרילה לא צבא נלחם מול צבא, אלא כל אחד נלחם על חייו. ובמלחמת גרילה אין ברירה, אלא להפעיל תאי שטח, ואת התאי שטח האלה אנחנו מתכוונים להפעיל בראש ובראשונה על ידי מתנדבי מגן דוד אדום, שאתם נבחרתם להיות נאמני הקורונה, ותודה רבה לכם על ההשתתפות, ותכף תראו מה אנחנו, על מה אנחנו מדברים. התחיל מזמן. ארגון הבריאות העולמי בסוף ינואר למעשה כבר מכריז על מצב חירום של התפשטות הקורונה. ותראו כמה זה עלה, באיזה מהירות. באיזה מהירות אנחנו מדברים על קפיצה, רואים גם קצת גלים. אנחנו נמצאים בעיצומו של משבר עולמי אדיר. מה מקומנו? איפה אנחנו נמצאים בתוך המשחק הזה? ראיתם את הסרטון. הסרטון הזה בסך הכל נבנה לפני 3 ימים, הוא לא רלוונטי בכלל. הכל כבר קפץ. נכון להערב, כמעט 500 חולים במצב קשה, כמעט 200 מונשמים. אתם מבינים לבד איזה קפיצה אדירה זאת ולאן אנחנו ומה אנחנו מצפים לקראת יום כיפור, לקראת הימים הקרובים. מה קרה בישראל? בישראל אנחנו רואים כאן על הגרף איזשהו מין גל קטן כזה שהיה במרץ, אפריל, שכח לו במאי, יוני, והתחיל לקפוץ ביולי, אוגוסט, ספטמבר, ומי ישורנו. מחר מתחיל סגר. לאן אנחנו הולכים? איך זה מתקדם? מה זאת מגפה ומה חלקנו? בפתרון. אז יש לנו משימה קטנה, ואני מבקש מאוד מאוד מכם לשתף פעולה. כל אחד בבקשה ייקח 3 פתקאות עם עט. 3 פתקאות עם עט,
ואני נותן לכם רגע אחד להתארגן, שלוש פתקאות עם עת, ובפתקה הראשונה, אני מבקש מאוד מאוד לרשום, שלושת המאכלים האהובים עליכם ביותר. לחשוב טוב מה הם שלושת המאכלים האהובים עליכם ביותר. לקחת פתקה, לא להתעצל, לקחת ולרשום. על הפתקה השנייה לרשום את שלושת המקומות בעולם האהובים עליכם ביותר. אפשר גם בארץ. אבל גם בעולם זה טוב. שלושת המקומות האהובים עליכם ביותר, שהייתם, שלא הייתם, שאתם רוצים להיות. בפתקה השלישית, אתם רושמים את שלושת האנשים האהובים עליכם ביותר. זה יותר קל, נכון? ובכן, את הפתקה הראשונה, עם שלושת המאכלים האהובים עליכם ביותר, אתם קוראים עכשיו לארבע חתיכות שוות, ושמים לידכם. אין לכם בכל מקרה חוש טעם, אין לכם חוש ריח, מה זה משנה מה אתם אוהבים, אם זה פלאפל או מלפפון חמוץ. אתם הכל תואמים אותו דבר, לכן אין לזה ערך. את הפתקה השנייה, עם המקומות הטובים ביותר, ששם אתם ממש שואפים להיות, אתם קוראים עכשיו לשמונה חלקים, אין שדה תעופה, אין לאן לנסוע, יש סגר, על השולחן, נגמר העניין. את הפתקה השלישית, עם שלושת האנשים האהובים עליכם ביותר, בשלב זה, נשאיר איתנו. נדבר על זה קצת יותר מאוחר. אתם תסלחו לי שהמצלמה עושה מה שהיא רוצה פה, מרוב השכלול, ככה זה עובד. אסטרטגיות. אסטרטגיות למלחמה, למעשה, במגפה, יכולה להיות או סגר או עדר. מה זה עדר ומה זה סגר? בסגר, אנחנו סוגרים את הנגיף בחדר לתקופה של 14 יום, וברגע זה שהוא נמצא בחדר, אחת מהשתיים, או שהאדם ימות או שהנגיף ימות. אם האדם יתגבר, אם גוף האדם יתגבר על הנגיף, הנגיף ממילא לא יהיה יעיל יותר. אם הנגיף יתגבר על האדם, אתם מבינים לבד. בעדר, אנחנו מחסנים כמות גדולה של האוכלוסייה שתדבק. ברגע שהאוכלוסייה נדבקת, למעשה הנגיף מקפץ לו מאדם לאדם, מאדם לאדם. ברגע שהוא לא יכול לקפץ, כי האדם שנמצא מולי הוא כבר נדבק, ויש לו נוגדנים, אז ממילא הנגיף נשאר אצלי, לא עובר אליו, לא עובר אליו, לא עובר הלאה בשרשרת. זו גדיעה מאוד מאוד ברורה של מגפה. לפעמים זה קורה במקרה כמו בניו יורק, על מה שדיברו, כמו שאתם יכולים לראות פה בברוקלין, בקהילות היהודיות, ולפעמים זה האסטרטגיה, זאת השיטה, כך עובדים. והמודל השוודי כל הזמן נבחן, כל הזמן, כל העולם כולו מסתכל על השוודים. כל העולם כולו מסתכל מה קורה איתם, איפה הם עומדים, כי הם פשוט אמרו, אנחנו הולכים חסינות עדר. אין שום בעיה, המשק פתוח, תסתובבו איפה שאתם רוצים, אולי לא ליד שכנים, אבל תסתובבו איפה שאתם רוצים, ואנחנו נשרוד, אנחנו נצליח לעבור את זה הכי טוב בעולם. האם העדר הצליח? אנחנו עוד לא יודעים, אבל בהחלט המודל השוודי, ויש היום עדויות בברזיל, על עיר גדולה של 2 מיליון תושבים, שיש שם 60% נדבקים, בינתיים לא רואים כל כך תוצאות, כי זאת עיר מאוד צעירה, בסך הכל, זאת אסטרטגיה אחת. האסטרטגיה הזאת היא לא האסטרטגיה של מדינת ישראל. האסטרטגיה השנייה היא אסטרטגיה של סגר. סגר יכול להיות מלא, סגר יכול להיות חלקי. מה זה סגר? עכשיו, דיברנו, אמרנו, הנגיף נשאר בבית, הנגיף נשאר בחדר,
הנגיף לא עובר מאדם לאדם. אז אפשר לעשות סגר מלא ולהגיד שכולם, אף אחד לא רואה את השני. אפשר לעשות גם סגר חלקי. מה זה סגר חלקי? סגר חלקי יכול להיות או באזור ספציפי, או זמן סגר משתנה. אם לדוגמה, אנחנו יודעים שיש הדבקות בחתונות, ואנחנו סוגרים, עושים סגר מוחלט בשעות הערב, אז או שיעשו את החתונות בצהריים, או שלמעשה נצליח להשתלט על, על הגורם הזה שנקרא חתונות או אירועים או תפילות וכו'. יש סגר לאוכלוסיות מסוימות. אומרים, אוקיי, עובדים האלה חיוניים, אלה לא חיוניים, אלה רק 50% יבואו לעבודה, 30% יבואו לעבודה. ודבר נוסף שהוא חשוב, האם הסגר הוא כפייה, או הסגר הוא המלצה, האם זה בא מהאזרחים, או האם זה בא מהממשלה. מה יהיה יותר יעיל, איפה נצליח יותר? אז אסטרטגיות בסגר זה יכול להיות בכל המדינה, יכול להיות בעיר אדומה, או בעיר ירוקה, או בעיר כתומה, או בעיר אדומה בוהקת, יכול להיות לא בכל העיר, יכול להיות רק בשכונה מסוימת, יכול להיות שעיר מסוימת מוגדרת כעיר אדומה, ויש בה הרבה מאוד הדבקה, אתם יודעים למה? כי יש בית אבות עם הדבקה מאוד מאוד גדולה. זה אומר על כל העיר משהו? לא. לכן, בהחלט, הטיפול בבתי אבות בפרויקט המגן, אבות ואימהות או אימהות ואבות, מטפל בבתי אבות בצורה נפרדת. כמובן, יש בתי כנסת, יש הפגנות, יש אירועים נוספים, שהאסטרטגיית הסגר יכולה לטפל בהם. ומהי האסטרטגיה? לשטח את העקומה. מהו שיטוח העקומה, או מה רוצים לעשות? אם אתם יכולים להסתכל, אם אתם רואים פה את השקף, זה הקו, איפה שנמצא הצבע הוורוד, הוא הצבע המסוכן. שם מתים אנשים מחוסר טיפול. השטח הירוק הוא השטח שמערכת הבריאות מסוגלת להתמודד איתו. אתם רואים את הקו המקווקו בין הירוק לוורוד, שהקו המקווקו הזה עולה. למה הקו הזה עולה? כי למעשה מערכת הבריאות מאמצת את השרירים שלה ומתחזקת. אז אם בהתחלה במדינת ישראל הייתה מעבדה אחת, היה צפי לכמה מאות בדיקות ביום, או כמה עשרות בדיקות ביום, וכמה טלפונים, 200 טלפונים ביום על נושא הקורונה, מהר מאוד מדינת ישראל התעשתה, הבינה שצריך לחזק את מערכת הבריאות, הקימו מחלקות, הקימו מעבדות, קנו ציוד מיגון, קנו מטושים, קנו בדיקות, רכשו 3,000 מנשמים, ועוד ועוד ועוד. למעשה, מערכת הבריאות חיזקה את עצמה במהלך התקופה. כאשר אם בהתחלה היינו בקו, מעבר לקו המקווקו, היינו בצד הוורוד, אגב, מה שהיה במדינות באירופה, מה היה באיטליה, הם ישר עלו לקו הוורוד, וכתוצאה מזה הרבה מאוד אנשים נפטרו באירופה, באיטליה. מכירים את הסיפורים, שמעתם, ראיתם, אתם חיים בתוך זה. במדינת ישראל, למעשה, השטחת העקומה היא המשימה עד למציאת חיסון, או עד למציאת תרופה, וממילא, לאחר מכן, המגפה תיעלם לה לאט לאט. אנחנו רואים מה קורה היום? בתי חולים צועקים, אנחנו לא יכולים להחזיק מעמד, מחלקות הקורונה בתפוסה מלאה, הרבה מאוד מונשמים, הצוותים שחוקים, הצוותים חלקם בבידוד, חלקם בעבודה סביב השעון, אי אפשר להמשיך כך יותר. טוב, אז מה עושים? זהו? נגמר העניין לגמרי? למעשה, השטחת העקומה הייתה המטרה, האסטרטגיה הראשונית של מגן דוד אדום בישראל. אנחנו עשינו את זה בכמה וכמה, כמה וכמה גישות וכמה שיטות שונות. אנחנו מכירים את הבדיקות בית. בדיקות בית, מה המטרה שלהם? למה בודקים אנשים בתוך הבית? בודקים אותם בתוך הבית כי הנגיף נשאר בחדר. לא מוציאים אותו החוצה. אותו דבר הדרייבינים, אנשים נשארים בתוך הרכב, בודקים אותם כשהם מגיעים עם הרכב שלהם, לא מסתובבים בחוץ, ולמעשה הנגיף נשאר סגור.
הדברים האלה, יחד עם המוקד שנדבר עליו יותר מאוחר, הביאו את, את מדינת ישראל באמצעות מגן דוד אדום להשטחת העקומה. וזה לא פרפרזה. מגן דוד אדום קיבל בחודשיים הראשונים כשתי מיליון שיחות. שתי מיליון שיחות זה המון שיחות טלפון. נו, אנחנו ענינו לשיחות, ידענו לעשות טריאז', ידענו להשאיר את הנגיף בבית. בזמן הזה, מדינת ישראל יכלה לאמץ את השרירים, לרכוש, להתארגן ולחזק את מערכת הבריאות. פנדמיה היא אסון. אנחנו למודים אסונות אחרים במדינת ישראל ובמגן דוד אדום. הפנדמיה היא כמו אירוע רב נפגעים. פה מה שאתם רואים לפניכם זו תמונה ממרתון בוסטון. אנחנו כשנגיע לאירוע כזה, אנחנו כמגישי עזרה ראשונה, כחובשים, כפרמדיקים, נגיע לזירת אירוע, נסמן את הפצועים מיד כאדומים וירוקים. המתהלכים הם יהיו ירוקים בשלב הראשון, השוכבים יעברו טריאז' מהיר, חלקם יהיו אדומים, חלקם אם יש להם רק נקע ברגל מהבריחה, הם יהיו ירוקים. זה הטריאז' הראשוני, כך אנחנו עובדים באירוע רב נפגעים, ואנחנו יודעים לעשות את זה מצוין. היו לנו הרבה ניסיונות, בין במלחמות, בין בתאונות, בין בפיגועים, ואנחנו יודעים איך לעבוד באירועים רבי נפגעים, איך לעשות את הטריאז'. הטריאז' בערן, למעשה, מספר המטופלים בדרך כלל פחות או יותר ידוע. פחות או יותר, אם זה פיצוץ באוטובוס, אז יהיו 50, אם זה אוטובוס דור מפרקי, יכול להיות 80. אם זה שני אוטובוסים, כמו בבאר שבע, יכול להיות שיהיו 100. אם זה ורסאי, יכול להיות 700, כי זה תכולת האולם. פחות או יותר אנחנו יודעים. הטריאז' מתבצע בזירת האירוע, או בזירות של האירועים, אם זה אירוע מתמשך. הטריאז' נוסף הוא טריאז' של פינוי לבית חולים. ושוב, אנחנו עומדים בשאלה של צרכים רבים מול משאבים מועטים. מה קורה בקורונה? מי הנפגעים? את הנפגעים אנחנו נדע רק בעוד שבוע, שבועיים שהם נפגעו. במי מטפלים קודם, במי מטפלים אחר כך? מה הפרוטוקול? ולמעשה אנחנו רואים, אתם מכירים את המשחק איפה איפי. אנחנו נמצאים בחידה אחת גדולה. אנחנו במלחמת גרילה, דיברנו על זה בהתחלה. אנחנו לא רואים את האויב. איפה האויב? איפה הוא נמצא? זה יכול להיות משחק כדורגל בבלומפילד, זה יכול להיות תפילה בכותל, זה יכול להיות הפגנה, זה יכול להיות כל דבר אחר. עכשיו לך תחפש את אפי. טוב, עזרתי לכם, הנה איפה אפי, מי שאהב את המשחק והסתכל, אנחנו נוכל לתת לו אחר כך את המצגת עם דוגמאות נוספות מהספר. אז אפי הוא אדום. מסביב אפי כבר יש לנו ירוקים. חלק מהירוקים האלה יהפכו לאדומים, ואדומים יהפכו מסביבם לירוקים נוספים, ושימו לב, יש פה אנשים צעירים, יש פה אנשים מבוגרים, יש פה אנשים בריאים, יש פה אנשים חולים, אין לנו שמץ של מושג איפה הנגיף הממזר הזה מסתובב, ומה הוא הולך לעשות לנו. איפה נדבקים? יש לנו כאן רשימה שלמה, של מקומות הדבקה, כאשר אנחנו רואים שלדוגמה מסעדה, יש לנו מככבת. במסעדה אנחנו יושבים, אין ברירה, במסעדה לא שמים, לא עוטים מסכה. למה? כי צריך לאכול. במסעדה גם יושבים. וכאשר יושבים במסעדה ונחשפים ליותר מרבע שעה בלי מסכה, ממילא המסעדה מככבת. מקומות מסחר, סופרים, כל מקומות שבהם קונים, חדר כושר, חדר כושר, בלי מסכה, מזיעים, מתנשפים, כלומר, כל נשימה מפזרים את הנגיף לכל החבר'ה. אולמות אירועים, קניונים, כל המקומות האלה, אלה הם מקומות שכדאי מאוד לזכור אותם. אלה מקומות מועדים. המקומות המועדים האלה, בהם צריך לטפל.
טוב, מה אני, מה אתה רוצה מחיי? מה לי ולמקומות המועדים האלה? תכף נדבר. זה חלק מתפקידנו כנאמני קורונה, גם לזהות את המקומות המועדים האלה. פוטנציאל מפיצי העל. אז דיברנו על מקומות. דיברנו, יש מקומות שהם מועדים, ויש מקומות שהם מועדים פחות. אבל יש לנו גם מפיצים ומסוגים שונים. התבקשתם למלא את הטבלה הזאת. מסתבר שרוב רובם של אלה שמילאו את הטבלה, דיווחו על כך שבמהלך השבוע הקודם, הם נפגשו עם עשרות אנשים. יש כמה עשרות מכם שדיווחו שהם נפגשו עם מאות אנשים, וכמה בודדים שדיווחו שהם נפגשו עם אלפי אנשים. האנשים שנפגשו עם מאות ואלפים, אלה מפיצי על. מפיצי על האלה, צריך להזהיר אותם כל הזמן, לעטות מסכה, אם הם לא מרגישים טוב, לא לצאת מהבית, כל הזמן להיזהר, כי ברגע שאתם, לצורך העניין, זמרים ידועים, די-ג'יי מאוד מפורסם, אתם עוברים ומדלגים מאירוע לאירוע לאירוע, ואז יש צלם, צלם חתונות, שכל ערב נפגש עם מאות אנשים, מצלם אותם, מבקש מהם להוריד את המסכה, מבקש מהם לחייך, עומד מולם, מצלם אותם, גם למגנטים, גם לא למגנטים, ולפעמים אלה יהיו התמונות האחרונות של אותם אנשים מחייכים. נשמע לכם הזוי? ממש לא. לכן, דיברנו על מקומות, ודיברנו על אנשים. אם אנחנו נקפיד למלא טבלה כזאת כל הזמן, באופן שוטף, ממילא אנחנו נוכל לגדוע את שרשרת ההדבקה. כי שימו לב, אנחנו כרגע מדברים במדינת ישראל על ארבע לבנים. הבידוד. הבידוד הוא כלי אדיר. שמים את האדם שנחשף, לא רק את החולה, האדם שנחשף בבידוד. נכון להיום כמעט מיליון ישראלים כבר בילו בבידוד של שבועיים. הדבר הנוסף הוא בדיקות קורונה, לא כל מבודד יזכה לבדיקת קורונה. אם יהיו לו תסמינים, ממילא יבדקו אותו. האפידמיולוגיה, השאלות, עם מי נפגשת, מתי נפגשת, איפה נפגשת, על מנת לזהות את את המסלול ולהכניס אנשים נוספים לבידוד, מבוצע היום על ידי פיקוד העורף, בוצע בעבר, על ידי, בעבר, אני מקווה לפני חודשיים, שלושה, על ידי משרד הבריאות. והדבר האחרון זה פרסום מידע לציבור. איפה היו חולים מועמתים? איפה המקומות המסוכנים? מה זה המקומות האדומים? איפה הם יישובים אדומים, שכונות אדומות? מה זה אדום בוהק, אדום פחות בוהק? ירוק בהיר, ירוק בורדו וכולי, כל הדברים האלה היום משמשים בערבוביה, אותם אנחנו שומעים, עליהם אנחנו קוראים ועל פיהם אנחנו מתנהגים. אנחנו כמגן דוד אדום חילקנו למתנדבי הנוער את הפנקס, את היומן האישי. היומן האישי שאותו אתם רק מתרגול, תרגלתם לפני שנכנסתם. אנחנו ביקשנו ממתנדבי הנוער, תמלאו כל הזמן. אם נפגשתם עם מישהו יותר מרבע שעה, תרשמו במשבצת המתאימה את המקום ועם מי נפגשתם. וברגע זה אנחנו נמצאים במקום אחר לגמרי. אני אתן דוגמה. אדם מן היישוב עלה לו חום. עלה החום ל-39 מעלות. קורה במשפחות הכי טובות. אם הוא מילא יומן אישי, ברגע זה שעלה לו החום, מה הוא הולך לעשות? אדם מן היישוב קודם כל מתקשר לרופא. הוא לא הולך לרופא כי לא יקבלו אותו, הוא מתקשר לרופא. הרופא מקבל רק משעה 7 עד 8 בשיחות טלפון, או עונה תוך 5 ימי עבודה, לפנייה במייל. נגיד הוא ענה לתוך יום, יומיים. ענה, התרשם,
שזה לא רק אנטיביוטיקה או לא רק נגיף, יכול להיות שנחשפתי, שולח, נותן לי הפנייה לבדיקה. מחרתיים יבדקו אותי. אחרי שיבדקו אותי, יומיים אחרי זה גם אני אקבל תשובה. שלילית או חיובית, נגיד קיבלתי תשובה חיובית. יומיים אחרי זה יתקשרו אליי מפיקוד העורף או ממשרד הבריאות, ויעשו לי חקירה צולבת. כמה לקח? שבוע? נגיד מינימום 5 ימים, עד 8 ימים. מה קרה בימים האלה? אם יש לי יומן אישי, אני מבקש ממתנדב, או מכל נאמן קורונה, ברגע שעלה לך החום, תתריע. לכל אלה שנפגשו איתך בשבוע האחרון, תיזהרו מחולים וקשישים. אל תתקרבו לחולים וקשישים. אני לא יודע, אני עכשיו אלך לרופא, יבדקו אותי, יגיד, אני לא יכול להגיד לכם להיכנס לבידוד. אתם לא צריכים בידוד, תיזהרו. תיזהרו מחולים וקשישים, ברגע זה גדענו את שרשרת ההדבקה תוך 4, 5, 6 ימים, כי בדרך כלל החום עולה ביום החמישי. מיד תוך 5 ימים עצרנו את זה. עצרנו מול אנשים בסיכון. אחרת, אנחנו הורגים. ברגע זה שאני שולט בצורה מוחלטת עם מי נפגשתי ומתי, אני ברגע אחד יכול לשבור את השרשרת. אני ממשיך בתהליך, אני אפנה לרופא, אני אגיע אליו, הרופא ייתן לי את הבדיקה, או שלא, אחר כך כן ייתן לי, הכל יהיה. אבל כבר לפחות עצרתי את הבעיה המסוכנת ביותר, והיא החולים והקשישים, ותכף נראה הלאה לאן אנחנו הולכים את זה. אגב, אנחנו מפתחים אפליקציה שתיתן את המענה באמצעות הטלפון. כל מקום שהיית בו, רבע שעה, תקפוץ לך לך הודעה, אתה נמצא עכשיו לצורך העניין בספריית מגדיאל. עם מי אתה נפגש? אתה רושם מהספר טלפונים או ברשימה אחרת, או עם האפליקציה, תדע לדבר עם אפליקציה דומה, וברגע זה אתה יודע שביום שלישי נפגשת ברבע שעה בספריית מגדיאל. כעבור 4 ימים עלה לך חום, אתה מיד אומר לו, לאותו אדם שנפגשת איתו, אפליקציה תוציא לו הודעה מיידית, נפגשת איתי לפני 3 ימים, תיזהר מחולים וקשישים. אם כבר הובחנתי כחולה, מיד האפליקציה גם תודיע לו כמה ימים נשארו לו לשבת בבידוד. האפליקציה הזאת כרגע בפיתוח, אני מקווה שבשבועות הקרובים, או בימים הקרובים, היא תושק, ותועבר לכל המתנדבים, כך שלמעשה נוכל עם אפליקציה כזאת, יותר קל מיומן, לגדוע את שרשרת ההדבקה, לפחות לגבי חולים, קשישים, אנשים בסיכון, וגם מעבר להתראה, גם כאשר יש צורך בבידוד. ככה האפליקציה תיראה קצת יותר יפה, אבל זה פחות או יותר. אם אתם יכולים לראות פה, ישראל ישראלי, ברצוני להודיעך כי נחשפת אליי כחולה קורונה, בתאריך, בשעה, במיקום, מה פה כותבים עם א', עליך להשלים 14 ימי בידוד, ותאריך היציאה מבידוד, כך אני יכול להודיע, כמובן, פיקוד העורף יתקשר אליי, כמובן, משרד הבריאות יתקשר אליי, הם יעשו את החקירה היעילה ביותר, הם יראו באיזה אוטובוס הייתי, מאיפה נסעתי, הם יעשו את כל ההשלמות כולם. אני בינתיים אזהיר את כל החבר'ה, והתהליך ימשיך אחריי. באופן כללי, מגיפה היא עובדת, וזה לא יעזור, כך זה עובד, זה עובד בגלים. השלב הראשון הוא פרה-חשיפה. פרה-חשיפה יש התראה של ארגון הבריאות העולמי. מצוין. אחר כך יש שלב חשיפה. מה זה שלב חשיפה? שלב חשיפה... כבר הנגיף ביקר אצלנו בשכונה. אחרי החשיפה יש שלב ההדבקה. הנגיף לא רק ביקר אצלנו בשכונה, הוא גם ידביק מישהו. לאחר מכן, המישהו הזה ידביק עוד מישהו ומישהו ומישהו, וזה תלוי כמובן במקדם ההתפרצות, לא משנה. אם זה חצבת, אז זה מאוד מהיר, 17 איש. בקורונה אנחנו מדברים על 1.2, 1.4, ומנסים לרדת מאחד על מנת לוודא שאם אדם מדביק פחות מאדם אחד, למעשה ההתפרצות נמצאת בנסיגה, ולאחר ההתפרצות יש מין חזרה לשגרה, לשגרת מגיפה, עד לגל הבא, ומגיפות מתפרצות בגלים.
אנחנו לא המגפה הראשונה, לא השנייה, לא השלישית, כך זה עובד. כך גם קרה בישראל. אנחנו ב-31 לראשון התבקשנו על ידי משרד הבריאות, עם ההכרזה של ארגון הבריאות העולמי, לפתוח נקודת מדע בנתב"ג, על מנת לחסום את הנגיף מכניסתו למדינת ישראל. כעבור 3 שבועות, ב-20 לשני, מגיעים אלינו מיפן, הישראלים שבילו על ספינת התענוגות ונחשפו לקורונה, חלו בקורונה. האם זאת חשיפה? לא, זה עדיין שלב טרום חשיפה, כי הם נותרו, הם באו, אותרו מראש, באו כסגורים, נכנסו לאמבולנס כסגורים, הגיעו לבית החולים כסגורים, הם עדיין לא חשפו את מדינת ישראל. אבל אז, יומיים לאחר מכן, בקוריאה הרחוקה התברר, ש9 תיירים שהיו פה שבוע קודם, חולים בקורונה. זו הנקודת המפנה, זאת נקודת החשיפה. הנגיף היה אצלנו בשכונה. האם נדבקו מהקוריאנים, כן או לא? כנראה שלא. ואז, 5 ימים לאחר מכן, 27 לשני, יום חמישי בצהריים, מתגלה שביום ראשון חזר לארץ חולה מאומת מאיטליה, הגיע לאור יהודה, לפירת האדום, וכאן יצר כבר הדבקה. כלומר, הוא הדביק את העובדים בחנות, וממילא העובדים בחנות, ממילא הם כבר בפוטנציאל הדבקה. ואחד העובדים בחנות שנדבק, הלך לו עלינו למשחק בבלומפילד. ובבלומפילד, כמו שאתם יודעים, יש הרבה מאוד מקום, היסטריה נוראית, אלפי טלפונים למגן דוד אדום, ברגע שמשרד הבריאות הודיע, כל אלה שהיו במשחק בבלומפילד, הם חשודים שאולי נדבקו בנגיף. אחר כך צמצמו את זה רק לשערים האלה והאלה, ואחר כך צמצמו את זה בחקירה אפידמיולוגית, רק לשורות האלה והאלה, ואחר כך לכיסאות האלה והאלה, אבל אנשים התקשרו אלינו. מה יהיה בהפסקה? אני הייתי בהפסקה, הייתי בקיוסק, אולי הוא היה בקיוסק, ובדקתם איתו? בקיצור, הייתה כאן בעיה מאוד מאוד גדולה, של, לא רק של בהלה, בהלה טבעית, הנגיף התפרץ. ואז אנחנו רואים, כעבור חודש, נקודת C של חולים חדשים. האם כולם מבלומפילד? לא, אבל בלומפילד הפך לבלומשטיין, ובלומשטיין הפך לעוד ועוד מקומות, שהנגיף בהם התחיל להתפרץ, וזה שלב ההדבקה עבר לשלב ההתפרצות. כמובן שברגע שחזרו ללימודים, כל ילד הוא פוטנציאל לכל החברים שלו, ויש לנו עלייה ניכרת, חוזרת, לאחר הסגר שהיה מפסח עד יום העצמאות. כך שאנחנו יכולים לראות כאן בטבלה, שפברואר, מרץ, יש לנו עלייה קלה, מאמצע מרץ, עלייה ניכרת, לאחר מכן הסגר, ירידה, עד ממש ירידה, כמעט המחלה נגמרה, נעלמה, ואז משבועיים, 3 אחרי תחילת מאי, כלומר, מהחזרה ללימודים, 2 אחרי חזרה ללימודים, יש לנו קפיצה. אם למדנו לקח, אני לא עונה. מה קורה במגן דוד אדום באותו זמן? שימו לב, 22 לשני, הקוריאנים מבקרים בארץ, יש עלייה ניכרת במספר השיחות. אם במגן דוד אדום מקבלים 6,000 שיחות ביום, אנחנו הגענו בסוף התקופה הראשונה ל-40,000 שיחות נכנסות ביום. אתם מבינים לבד שאם 6,000, אם יש לנו תורני מוקד לענות על 6,000 שיחות, ושיחה ממוצעת של 101 אורכת דקה וחצי, שיחה ממוצעת של קורונה לוקחת 4.40 למעשה, נימדת צריכים הרבה יותר תורני מוקד. ושימו לב לעלייה, לקפיצה, כאשר אנחנו מדברים בסי, על 86,000 שיחות טלפון. ולאחר מכן נגמר, מתחיל הסגר, השיחות יורדות, יורדות ויורדות, עד שכמובן לאחר מכן זה עובר לקופות החולים ונגמר במגן דוד אדום, וממילא אין יותר נתונים להראות לכם. אז אם כך, אנחנו רואים שיש התפרצות
עם הגל הראשון, שממנו אנחנו חייבים ללמוד לעצמנו מה אנחנו עושים. ראינו שהיה פורים, מסיבות, בתי כנסת, אירועים, ולאחר מכן התפרצות. ראינו שיש סגר. מיד אחרי הסגר ראינו שיש ירידה. ואז ראינו שחוזרים לבית ספר, חוזרים לעבודה ויש עלייה. בואו נלמד מזה. משרד הבריאות שפנה למגן דוד אדום, מיד כאשר התגלה שהקוריאנים היו פה בארץ, עם הנגיף, ביקש ממגן דוד אדום פגשה צנועה, שימו 4-5 תורני מוקד, תקבלו בערך 200 שיחות ביום, ויהיו לכם כ-30 דגימות קורונה מדי יום. אנחנו כבר משיקים למיליון דגימות, מיליון דגימות שאנחנו לקחנו. אם אנחנו נסכם מה שראינו עד עכשיו בצורה פשוטה, שימו לב רגע לפנים היפות של האנשים האלה, דניאלה מילר, היא עובדת סוציאלית, היא בת 28. אם אנחנו נעשה את ההשלכה, לכאורה היא לא מסוכנת. היא בת 28, היא צעירה, אנחנו יודעים, קורונה לגילאים יותר מבוגרים. שימו לב, היא עובדת סוציאלית שעשתה 5 ביקורי בית. היא ביקרה קשישים, ישבה לידם, דיברה איתם, נחמה אותם, הסבירה להם למה הנכדים נפרדו מהם ולא באים לבקר, אבל אם היא חולה, המצב קשה. בן, חמותו עברה לגור אצלו מרגע שעכשיו אני מדבר איתכם על מקרים שענינו לטלפונים ואלה היו המקרים. חמותו לא רצתה להישאר לבד בבית, היא עברה לגור עם הילדים והנכדים. אבל בן עובד בחוץ. חמותו נשארה בבית. בואו נעשה תרגיל קצר מאוד מאוד פשוט. יש לנו מספר אנשים, דן נחת בשדה התעופה, מיד שהוא נחת בשדה התעופה לפנות בוקר, נסע למאפייה וקנה לחם טרי והלך הביתה עם המתנות, פגש את הילדה החמודה שלו, את רחלי, נתן לה את המתנות, השתעשה איתה קצת, נתן לה סנדוויץ' טרי שהוא הביא עכשיו מהמאפייה ולקח אותה לגן. רחלי הנרגשת מספרת לכל הילדים בגן, אבא חזר והביא לי מתנות כאלה וכאלה וכאלה. אבא כמובן הולך עם אמא לאכול ארוחת בוקר במסעדה שהוא חזר רק עכשיו מהטיסה מחול. נו, יש לנו עוד אנשים בסביבה. אנשים שבבוקר קמים והולכים לבית כנסת, משם גם הם אוכלים ארוחת בוקר. יש כאלה. אחרי ארוחת בוקר הולכים קצת לעשות כושר, לשחות בבריכה, ואחר כך הולכים לסופר. חיים הוא אדם שעושה את המסלול הפוך. הולך קודם לחדר כושר, אחר כך הולך לבית הכנסת, ובסוף הולך למאפייה, קונה לחם טרי, מכין לעצמו סנדוויץ' והולך למרפאה. אמיר, במלון, מהמלון הוא הולך לבית קפה. יוני, גם לו יש ילדים בגן, גם הוא הולך לחדר כושר, יש לו ילד גם בבית ספר, ובדרך הוא עובר בקניון. אליעז, גם הוא מהבית ספר, לבית הכנסת, וכו' וכו'. מה ראינו פה? מה שראינו זה דבר מאוד מרתק. ראינו בהתחלה שלב טרום חשיפה, הכל ריק. ראינו את שלב החשיפה כאשר יש לנו מישהו שמגיע מחול, דן מגיע מחול, משאיר בנתב"ג חיידקים, נגיפים, משאיר נגיפים במאפייה, משאיר נגיפים בגנון, ולמעשה הולך למסעדה, וראינו שהמסעדה היא מקום התפרצות אדיר. שם יושבים יותר מרבע שעה, שם יושבים בלי מסכות, וממילא דן משאיר לנו את המגיפה לקראת התפרצות. אם לא יודעים שיש בכלל נגיף כזה,
אם לא יודעים שיש מחלה, אף אחד לא יתכונן למה שיקרה פה. למעשה, אנחנו מגיעים מאוד מאוד מהר לכל המקומות עם הנגיף, והנגיף משתולל. אז אם בהתחלה דן נכנס, זאת הייתה, רק, זאת הייתה חשיפה, דן הדביק את הבת שלו, דן הדביק במסעדה, האנשים האחרים, גד, אליעז, יוני, הסתובבו באותם מקומות, למעשה רחלי החמודה הדביקה את הילדים בגן, הילדים הדביקו את ההורים, ההורים את הסבא ואת הסבתא, ולמעשה יצרנו שוב, מחשיפה, משלב טרום חשיפה, לפני שדן נחת בארץ, לשלב החשיפה שהוא הסתובב, שלב ההדבקה למקומות שנדבקו, משלב ההדבקה לשלב ההתפרצות. כאן אין ברירה, צריך לעצור ומהר. אחרת, כולם יהיו חולים, חלקם יחיו, חלקם ימותו. אם אנחנו עושים איזשהו שאלון הערכת סיכונים להפצת הקורונה, אנחנו נשלח לכם גם את השאלון הזה אחר כך, מאוד מאוד חשוב לנו, כנאמני קורונה, לדעת מול מי אנחנו מתמודדים. אני עכשיו חוזר להתחלה. אתם זוכרים שיש כאן מלחמת גרילה? אתם זוכרים שבמלחמת גרילה חייבים לפתח תאים שילחמו בגרילה? התאים האלה הם אנחנו. אנחנו התאים שילחמו. אנחנו נאמני הקורונה. אנחנו צריכים לדעת לשאול שאלות נכונות, קודם כל את המשפחה שלנו בבית. מי מתגורר איתנו? מה הסיכון שלו? מי תלויים בנו? מי תלויים באנשים שקרובים אלינו? האם יש לנו סבא וסבתא זקנים שבלעדינו לא מסוגלים? או אבא ואמא מבוגרים שבלעדינו לא מסוגלים? האם יש לנו בן משפחה סיעודי? האם יש לנו חולה באיזושהי מחלת רקע קשה שצריך לשמור עליו? אנחנו צריכים לנטר כל הזמן סימפטומים. אם יש מישהו משתעל או עם חום, אנחנו צריכים לדעת בסביבתנו, במשפחתנו, בחברים שלנו, מיד להתריע על ה... אנחנו נאמני הקורונה. שירים אלינו טלפון שישאל, לפני שהוא יוצא מהבית, שלא יצא מהבית, שישאר ולא ילך לעבודה או למסעדה. והרקע האפידמיולוגי, ואני חוזר ברקע האפידמיולוגי, ליומן שכל אחד ימלא. לא רק אני כנאמן קורונה, לא רק מתנדבי הנוער, לא רק המתנדבים הבוגרים. כל אדם בישראל שימלא יומן קורונה כזה, נצליח לגדוע את שרשרת ההדבקה 5, 6, 7, 8 ימים קודם. וככה אנחנו ננצח. לכן, אם אנחנו רוצים לשטח את העקומה, רוצים לנעול את הנגיף בחדר, צריך לפעול בשכל ובמלחמת גרילה. אני מגיע לחזרה למה מגן דוד אדום עשה בתחילת הקורונה. הקימו מוקדים. מוקדים, לא סתם מוקדים, 500 תורני מוקד. במוקד של איסטה, במוקד של פיקוד העורף, בבית ספר ליד הממלם, בכיתה בממלם, באוהל גדול במוקד הלאומי המשולב. כל אלה ענו לשתי מיליון איש שפנו אלינו ושאלו מה לעשות. תורני המוקד האלה, חלקם הגדול מתנדבי נוער, הצילו את מדינת ישראל. נו, אתם מרימים גבה, נו, האלי יפה הזה מבלבל את השכל. הצילו את מדינת ישראל. למה? איך? האנשים התקשרו בכעס, אנשים התקשרו בחרדה, אנשים התקשרו בבהלה, אנשים קיללו, אנשים לא הבינו. פתאום מודיעים להם בטלוויזיה, שמי שחזר מאוסטריה, שוויץ, צרפת ובלגיה, הוא חייב בבידוד. המדינות האלה הפכו למדינות אדומות. אבל אני חזרתי לפני שבועיים, אני חזרתי מקונקשן, אני בכלל הייתי בדרום אפריקה וחזרתי דרך בלגיה. אני צריך, הייתי רק יום אחד בבלגיה, והייתי רק במלון, והייתי רק בשדה התעופה, ורק אכלתי שם בבוקר. האם אני צריך לא... אלפי שאלות של אנשים בחרדה. מה עשו המתנדבים? הכילו את הזעם, הפחד, החרדה של האנשים, עשו טריאז' ומי שהיה צריך להיכנס לבידוד, הכניסו אותו לבידוד. הסבירו לו מה זה בידוד, הסבירו לו למה זה חשוב, ובעיקר הדבר החשוב ביותר, ככה נראו המוקדים, ככה נראו המוקדים. שלום, הגעתם למוקד הלאומי של מגן דוד אדום העוסק בטיפול בנושא נגיף הקורונה. במקרה חירום רפואי, הקש 9.
האם אתה סובל ממחלת חום מעל 38 מעלות? אם התשובה היא כן, כלומר אתה סובל מחום גבוה, הקש אחת. במידה ואתה לא סובל מחום גבוה מעל 38... למעשה תורני המוקד עשו טריאז' טלפוני. למי שהייתה לו חשיפה, השאירו בבידוד. למי שהייתה חשיפה וסימפטומים, השאירו בבידוד ושלחו לו בדיקה. למי שהיה חשיפה וסימפטומים ונמצא מאומת, פינינו אותו לבית חולים בשלב הראשון, אחר כך גם למלוניות. היום כבר עושים גם אשפוזי בית. והדבר החשוב ביותר, מעבר להחלת הכעס, התדהמה, הפחד של האנשים, ההושבה שלהם בבית, הפכנו את הקורבן לגיבור. כל מי שמבודד הוא גיבור ישראל. הוא מציל את משפחתו, הוא מציל את עמו, את מדינתו. זאת הייתה המשימה של, של תורני המוקד. להסביר, אדוני, זה שאתה נכנס עכשיו לחדר, אתה מציל את מדינת ישראל. הנגיף שיכול להיות שאתה נושא אותו, יישאר איתך בחדר. הנגיף ימות, אבל לא אנשי המשפחה שלך, לא החברים שלך, לא היקרים שלך. אתה גיבור. וברגע זה שהפכנו את אותם קורבנות, את אותם אנשים שנחשפו, שלא בידיעתם, לתוך הסיטואציה הזאת, והפכנו אותם לגיבורים, והסברנו להם שהם מצילים חיים, מערכת הבריאות בישראל קנתה זמן. מערכת הבריאות בישראל קנתה זמן, ושוב תזכרו, מדובר על 2 מיליון שיחות, מדובר על אלפי, מאות אלפי אנשים שנכנסו לבידוד, עם טריאז' טלפוני מתאים, זה לא קרה רק מההודעה ברדיו, או מההודעה בטלוויזיה. מי שחושב שבהודעה בטלוויזיה שכל מי שחזר מאוסטריה ייכנס לבידוד, באמת נכנס לבידוד, טועה. מי שהכניס אותו לבידוד, היו מתנדבי מד"א. בנוסף, עשינו חיזוק גם לצוותים שהלכו לדגימות, תמיכה נפשית וגם באמצעים שונים, בליווי של פסיכיאטר בכיר שליווה אותנו בכל התקופה, על מנת לחזק את האנשים. נכון, אף אחד לא הלך כמעט לפסיכיאטר, אף אחד לא הלך לפסיכולוג, הלכו, כן, אבל מעט. רובם על ידי תמיכה של עמיתים ותמיכה של מנהלים. המנהלים קיבלו כלים איך להתמודד, איך לעזור, איך לחזק את אנשי מגן דוד אדום ואת העובדים ואת המתנדבים. החוברת הזאת הודפסה, מופצת בימים אלה לכל, באמצעות הסופרוויזרים, לפרמדיקים, לראשי הצוותים, קיבלתם, חלקכם, אני מניח, קיבלתם אותה גם במעדורת וואטסאפ, במעדורת PDF, ואם לא, אנחנו נשלח שוב. החרדה היא בסיס שנובע מחוסר ידע. ככל שתורני המוקד שנשאלו אמרו שהפונים נמצאים בחוסר ידע, ממילא ראינו שהם יותר בחרדה והם פחות משתפים פעולה. לכן עשינו הרבה מאוד פעולות הסברה, על מנת להנחיל ידע, או באמצעות תורני המוקד, או באמצעות המדיה החברתית, וכתוצאה מהידע הזה זכינו להרבה יותר שיתוף פעולה. איפה אנחנו נמצאים היום ולאן אנחנו הולכים מכאן? שימו לב, אנחנו מדברים על כ-70 אלף חולים שנמצאים היום, הכפלה מאוד מהירה, הרבה מאוד, כמו שאמרתי, אמרתי שוב, כ-500 חולים במצב קשה וכמעט 200 מונשמים, אנחנו הולכים למצב קשה. אני רוצה לעבור עכשיו לסיכונים ולראות מפה לאן אנחנו כנאמני קורונה הולכים. ובכן, השלב הראשון בסיכון הוא חישוב הנקודות. תסתכלו חזרה בפתק שלכם, אבל לא רק בו. אלה האנשים שאתם הכי אוהבים. יש להם סכרת, מחלת כבד כרונית, האם הם הושפזו בשלושת השנים האחרונות? כל אחד מהגורמים שנמצאים כאן בשקף נותן נקודה אחת. אם תמפו את המשפחה שלכם, תרשמו ליד כל אחד ואחד מהמשפחה, מהחברים, מהקרובים שלכם, מהשכנים שלכם, תנו לו ניקוד, לפי מה שאתם יודעים. לאחר מכן בואו נראה את הגיל. אנשים צעירים, גם אם יש להם נקודות סיכון,
בסך הכל הם בסיכון רגיל. אנשים יותר מבוגרים, יש להם הרבה יותר התחשבות בנקודות הסיכון שלהם, כך שאם הם בני 49 עד 0, 4 נקודות, 50 עד 69, 2 נקודות, בני 70 פלוס, למעשה כמעט בלי נקודות, אפילו נקודה אחת או שתיים נמצאים בסיכון גבוה. סיכון מרבי, אנשים למעלה מגיל 70 עם 4 נקודות או יותר, ואנשים בני 70 ומעלה יכולים כבר להיות עם סכרת, יכולים להיות עם מחלות, מחלות כרוניות קשות, סרטן, קרדיו-וסקולריות, מחלות נשימה, האנשים האלה נמצאים בסיכון המרבי. ולכן, קחו את הקרובים לכם, קחו את היקירים לכם, ופשוט תרשמו ליד כל אחד מספר ונקודות הסיכון שלו. תחליטו, תקבעו לעצמכם מה אתם עושים כאשר אם חס וחלילה למישהו מהקרובים שלכם יש סימפטומים, ומה עושים ולמי אסור להתקרב. תנהלו את המשבר במשפחה, תנהלו את המשבר בעבודה, תנהלו את המשבר בקרב ההתנדבות שלכם, או בקרב החוגים שאתם משתתפים בהם, או בכל מקום, תנהלו את המשבר מראש. תראו מסביבכם מי הוא בעל הסיכון. ואז ממילא, יש לכם פה את ההתנהגות. מי שרגיל, אנחנו יודעים, אותי מסכה, היגיינת ידיים, הרחקה, כאשר יש סימפטומים, מאוד להיזהר לא לצאת החוצה. מי שבסיכון גבוה, צריך לעשות כל שביכולתו לא להיחשף, כמה שפחות להיחשף, ומי שבסיכון מרבי, שישאר בבית. נעזור לו מבחוץ, נעזור לו באמצעים וירטואליים, נעזור לו בשיחות טלפון, נניח לו אוכל לפני הדלת, נזהר איתו עד כמה שרק ניתן. אם אני חוזר לפתק ולמשפחה, בואו תרשמו מקרים לעצמכם, מקרים של סיכון רגיל, מי מהמשפחה בסיכון בינוני ומי בסיכון מרבי. תרשמו, הפתק הזה לא רוצה להיקרא. כל קריאה של הפתק הזה, זה לא אוכל שלא מריחים, זה לא אוכל שלא תואמים, זה לא נסיעה לחוץ לארץ שלא יכולים לנסוע. זה שבר נוראי, ותזכרו, יש אנשים שהדביקו את ההורים שלהם, נפטרו, וגם ההורים שלהם נפטרו. משפחות שלמות נגדעו מהקורונה. זה לא בדיחה. זה אירוע מאוד מאוד רציני. יש גם שאלות בצ'אט, אבל רגע, שנייה. לכן, אם אנחנו מדברים על עצמנו, מה אנחנו עושים? מי, היכן, מתי נחשפו, מתי נדבקו, אנחנו נרכיב את השאלון לעצמנו, אנחנו נדע על עצמנו, נדע על המשפחה שלנו, נדע על החברים שלנו. אז אם אני מסכם, מגיפה. מגיפה יש לה שלבים. יש לה את שלב הטרום חשיפה, שלב החשיפה, שלב ההדבקה, שלב ההתפרצות, ואחרי ההתפרצות כתוצאה מהדבקה או כתוצאה מסגר, אנחנו נחזור אחורה. לאן נחזור? אנחנו לא יודעים. יכול להיות שנחזור להדבקה, יכול להיות שנחזור אפילו לטרום חשיפה. זה תלוי בהרבה מאוד גורמים שאנחנו לא שולטים בהם ואנחנו לא יודעים מה הם. אבל אנחנו יודעים שיש מחזוריות, אנחנו יודעים שיש גלים, אנחנו לומדים מגל לגל איך להתנהג ואיך לעבוד יותר נכון. הדבר הנוסף, אנחנו מטפלים בעצמנו, במשפחה שלנו, בחברים שלנו, בקרובים שלנו, אנחנו סוכני השינוי, אנחנו במלחמת גרילה, ואנחנו התאים המורדמים שעכשיו מתעוררים ונלחמים במלחמת הגרילה הזאת. אנחנו מתנדבי מדע, ואנחנו נעשה את זה ואנחנו נצליח. הדבר הנוסף זה מי והיכן נמצאים החולים, איפה המקומות המסוכנים. אם נדע מי האנשים המסוכנים, איפה המקומות המסוכנים, איפה האנשים שנדבקו, ומהר מאוד לגדוע את שרשרת ההדבקה, באמצעות מילוי יומן מאוד מאוד פשוט, השגחה מאוד מאוד מוקפדת על עטיית מסכה, ניקוי, היגיינה, ולא לצאת החוצה כאשר יש תסמינים, אנחנו נצליח, אנחנו נתגבר על זה. אז לסיכום, נאמן קורונה. יש לנו לנאמן קורונה כמה וכמה משימות. אנחנו רוצים לגדוע את שרשרת ההדבקה,
אנחנו מקפידים על מסכות היגיינה וריחוק. כל נאמן קורונה יקבל חולצה של נאמן קורונה, יקבל יומן, יקבל צ'קליסט, ולמעשה מדבקות של זהירות קורונה, מה צריך לעשות ולהדביק אותם בכל מקום. ימלא יומן אישי, יפיץ מידע עדכני ואמין למשפחה שלו, לשכנים שלו, לחברים שלו, אתם מגן דוד אדום. אין מגן דוד אדום ומתנדבי מגן דוד אדום כגופים שונים, אתם מגן דוד אדום. כולם פונים אליכם, כולם שואלים אתכם, זאת עובדה. מה אני צריך לעשות פה? מה אני... אתם צריכים להיות בקיאים בכך. מיפוי מקומות ההפצה שבהם אתם מסתובבים, תזכרו, אתם במקומות האלה יכולים להדביק מדבקות, במקומות האלה אתם יכולים להיכנס, תיכנסו לסופר, תשאלו את מנהל הסופר, תדברו איתו, תגידו, אני ממגן דוד אדום, אני רוצה לעזור. יקבלו אתכם בשמחה רבה. מיפוי של מפיצי העל שאתם מכירים, מי אתם? חברים שלכם, שכנים שלכם, מישהו במשפחה שלכם. אם הוא מפיץ על, הוא גם נדבק על. אם הוא נדבק על ומפיץ על, הוא מסוכן. הוא עם תסמונת אחת מאוד פשוטה של שיעול שישאר בבית. מיפוי הנחשפים בסיכון, תמלאו לעצמכם טבלה למשפחה, לקרובים, לאלה שאתם אוהבים. תזכרו שהמבודד הוא גיבור לאומי, אל תזנחו אותו. יש לכם חבר מבודד, תרימו לו טלפון. תשאלו אותו אם יש לו סימפטומים. תעזרו לו, תתמכו בו. תשאירו אותו בחדר 14 יום. זה מאוד קשה. אנשים נשברים אחרי היום התשיעי העשירי. כיוון שעד עכשיו לא היו להם תסמינים, ואז ביום ה-11 הם מגיעים לטיפול נמרץ. תשמרו עליהם. אל תזניחו את המבודדים שאתם מכירים. והדבר האחרון, הוכיח, תוכיח את עמיתך. אל תתביישו. אנחנו במלחמת גרילה. במלחמת גרילה מנצחים בשיטת גרילה. אנחנו התאים הרדומים שהתעוררנו. אנחנו ננצח אם נקפיד על הכללים האלה. אנחנו נאמני הקורונה, כל מתנדבי מגן דוד אדום בישראל באשר הם. אז עד עכשיו הדרכנו את הנוער, עכשיו למעשה הדרכנו גם אתכם. אני מאוד מקווה שתצטרפו אלינו. אנחנו בימים הקרובים, יש קודם כל לאחרי המתנדבים בתחנה, יש כבר ציוד לקורונה, יש לנאמני קורונה, יש מסכות, ייתנו לכם מסכות, ייתנו לכם חולצות, אתם יכולים להתחיל לעבוד, כל הכללים, כל הדברים ראיתם פה, ואנחנו גם ניתן לכם כמובן את המצגת, וגם השיעור יעלה. אז אני מאחל לכם גמר חתימה טובה, רגע. ואם יש שאלות, אנחנו נראה את השאלות ונראה למי אנחנו יכולים לענות.